שלום חבר, ברוכים הבאים. אנחנו כאן במשחק השני בין נודד לבין נום פיור בגמר החודשי של סדרת הטורנירים של מלון לחודש דצמבר. 600 שקל על הקו וגם הזכות לשחק נגד וייטרה בבסט אוף 5 ביום השלישי הקרוב, 10 לינואר. זה עוד 3 ימים, נועם, אני מתרגש. כן, שמע, לשחק נגד וייטרה זה דבר ראשון כבוד גדול לשחקנים, אבל לשדר את וייטרה זה כבוד גדול לשדרנים. נכון. גם. אז קודם כל מזל טוב לך ולי שיש לנו כבוד לשדר את וייטרה כן. ביום שלישי הקרוב. אין ספק. כן, נמשיך עכשיו לשדר את המשחק. בסופו של דבר היה לנו משחק ראשון קצת מוזר, כמו שראיתם בתחילת המשחק היינו שנינו קצת פרפלקס, זה המילה הכי טובה שיש לי, לא הבנו בדיוק מה נודט רוצה לעשות. זה פגע בו לאחר מכן. אם שמתם לב, נודט היה תקוע על שני בסיסים, הוא לא יכל להתרחב לבסיס השלישי כי הוא לא עשה שום לחץ על הזרג בכלל. הזרג הגיע למצב של הכלכלה האופטימלית לזרג, ומאותו רגע פשוט לייצר כמה יחידות שהוא רק רוצה. אז בסופו של דבר פיור ניצח את המשחק הזה בצורה יחסית פשוטה, אבל עדיין היה שם כמה החלטות טובות מאוד יוצאו של פיור, בעיקר ההחלפות בין הרוץ' ללינג, וכמובן מתי לשלב את הטכנולוגיה, מתי ללחוץ, לא לתת לפרוטוס להגיע לאיזשהו דאפבול, אפילו שיש לך 5 בסיסים נגד פרוטוס שיש 2 בסיסים, פרוטוס על צבא של 200-200 הוא מאוד מפחיד, אז בהחלט כל הכבוד לפיור על המאמצים האלה, אבל משחק חדש לגמרי. נודט יודע טוב מאוד איך לנצח את פיור, אם לא הבנת כבר הוא ניצח אותו בעבר, אז נראה מה הוא יעשה. כמובן שבינתיים הכל סטנדרטי לחלוטין, יש לנו פה איזשהו סוג של פול, לא משנה בדיוק מה היא הייתה. 14 פול, סבבה, לא רציתי להגיד מספר שהוא לא מדויק, אבל כן, איזשהו פול, איזשהו נקסוס פרסט, הכל נראה סטנדרטי לחלוטין בינתיים. יופי, נכון נועם, וזאת טלדרים, זה בסדר נועם, אתה יכול לדבר כמה שאתה רוצה. אנחנו רואים את פיור חושב על בסיס שלישי מוקדם כנראה, אוהו, ליד הרוקס. עכשיו, זה דבר שאם אני לא טועה, סטפאנו הפך לפופולרי? אני חושב שרט. כן, זהו, זה היה ספק שהיה לי. אני חושב מאוד סטפאנו הרבה יותר פופולרי מרט, אז יכול להיות שאתה צודק בקטע של הפך הזה לפופולרי. כן. אבל נראה לי רט היה ראשון, אבל כן. כן, אז בעצם פיור לוקח פה מקרו-הץ', קשה להגדיר את זה בדיוק, הוא לא יכרה מפה עדיין, רק כמובן אחרי שהוא ירוק את האבנים, אבל הוא יעלה לשלוש הצ'ריז מוקדם, לאו דווקא בקטע של קריאה, אלא בקטע של לארווה, וזה טוב. אנחנו רואים בינתיים את נודט סוגר לגמרי את הכניסה לבסיס שלו, אני חושב שזה סים סיטי עד הסוף. זה באמת נראה ככה גם כשאני מסובב את המצלמה ומראה לשחקנים שאני יודע כל מיני כפתורים על המקלדת. מקווה שאתם מעריכים את זה. אגב, זה insert ו-delete. וכן, אז שוב, כלכלה, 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 זה מה שמעניין את השחקנים שלנו עכשיו. ומשקיעים בה הרבה מאמץ, הרבה לחיצות. הרבה לחיצות. לחיצות זה מאמץ בסטארקראפט. והרבה דיוק, זה בילד אורדר, זה דבר ששחקנים עושים עליו הכי הרבה אימונים, ובלי שום ספק זה שווה את זה. אתה תראה שחקן שעושה בילד אורדר ומוציא לך אולי פי 1.5 יחידות אחרי 5 דקות או 10 דקות, כמה שלא יהיה, לעומת שחקן שלא עושה את זה. כן, עכשיו בימים האלה בהום סטורי קאפ, למי שלא צופה כדאי לכם ברגע שהטורניר הזה ייגמר ללכת לטים ליקוויד ולראות בצד ימין את הסטרים הזה. יש שם, זה טורניר עם שחקנים מאוד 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 טובים מכל העולם, והוא מאוד מאוד כיפי. היה הרבה דיבור על העובדה שסטפאנו מגיע ל-200-200 רוץ' לינג, אפילו אינפסטור לפעמים, ב-13 דקות, אם לא נוגעים בו. זה פסיכי, תוך 13 דקות להגיע לצבא מקסימלי, לא הכי טוב, אבל מקסימלי, עם שדרוגים והכל, זה מפחיד, ו... לדעת שהבן אדם גם שעושה את זה, זה בן אדם אירופאי, זה עוד יותר מפחיד, כי הקוריאנים בטח עושים את זה ב-6 דקות. או משהו כזה, כשעוזבים אותם בשקט, וזה פשוט מדהים. דאבל סטארגייט בעמדה שפיור יכול לראות עקרונית, האוברלורד שלו הוא מתחת, אבל לא, למה הוא ביטל ולא יודע? הוא היה תקוע עם הפרוב. אוקיי, אוקיי. בסדר, אז אוקיי. מה שציפינו במשחק הקודם, הוא עושה עכשיו, אבל בלי השדרוג התקפה שלהם, מוזר.
כן, אני חושב שהוא התכוון במשחק הקודם קודם לעשות וורפ גייט ואחרי זה את השדרוג, כי וורפ גייט זה שדרוג שחייבים אותו פשוט בכל מאצ'אפ. השחקני פרוטוס כל כך רגילים למכניקה של הוורפין מאשר לחכות שהשחקנים, שהיחידות יצאו, שזה, שאין מה להגיד, זה פשוט ככה. אנחנו רואים את נודט מבצר קצת את הכניסה שלו, יכול להיות שהוא מפחד מאיזשהו ביינלינג או רוץ' באסט. כן, הוא יודע שפיור הוא שחקן אגרסיבי מאוד, ופיור ללא שום ספק יכול ללכת כאן על מס רוץ' ולנצח, כי פשוט אין כאן שום יחידות ויש כאן קנון אחד, אז נודד עכשיו באמת מבטל את הקנון. או, תראה, יש כבר ספור קולרים אצל פיור, איזה יופי. וואו. יפה, יפה מאוד. סוג של סטנדרטי כמובן, אתה רוצה להיות מוגן גם מדארק טמפלרים וגם מוויד רייז. כן, פשוט כיף לראות את זה, כיף מאוד לראות את זה בתזמון הזה, זה... זה ההתלהבות שלי, ברור, כן, שחקן צריך אמור להיות מודע לכל הדברים האלה, אבל הרבה הרבה משחקים ברמות הכי גבוהות, אנחנו רואים שהם נופלים לשחקנים בגלל שהם לא שמים לב. ולא משחקים זריר. בדיוק. ולא מגיבים לדברים, לא יודעים את התזמונים כמו שצריך בדיוק. פיור אפילו מוסיף עוד קווין לצבא שלו. יש לו כבר לייר, אז במקרה חירום הוא יכול להתחיל לבנות היידרז. אבל גז חמישי כרגע, הוא עכשיו לוקח את הרביעי והחמישי, יותר נכון לומר, אבל זה אחד מהיתרונות של הבסיס השלישי הצמוד הסלעים האלה, שגם אתה מקבל את הקצת מינרלים, אבל גם אתה מקבל את הגז, זה לא שום בעיה. פיור הולך לאבד פה כמה אוברלורדים, אם נודד תבחר להרוג אותם, אני מאמין שהוא כן, כן. התקופה עכשיו של פיור צריכה להיות מאוד מאוד קיצונית, הוא חייב לשים עכשיו הרבה ספור קולרים, ואולי אפילו היידרדן, כי... שלושה וויד רייז זה אומר שזה עוד שנייה 10 פיניקסים מאחוריהם. הנה הוא מאחד את הקווינס שלו למטה, יש לו 4 קווינס, יהיה לו 4, 3 ספור קולרים באקספנשן, הקווינס שלו ירדו קצת מהקריפ אז המהירות תגובה לא כל כך מהירה, אבל וויד רייז אחד כבר יורדת כמעט לאדום, הקווינס מגיעות, יש להם טרנספיוזים, אופה טרנספיוז יפה מאוד על הספור קולר הזה, והוויד רייז הולכות, אבל כן הפיניקסים הולכים לבוא. הפיניקסים הם מאוד מפחידים, האמת שגם וויד ריי חמישית מצטרפת וספייר מצדו של פיור שאני לא בטוח כל כך בהחלטה הזאת, למרות שזה כנראה חכם להוציא קורפטורים למקרה שכמו שאנחנו רואים נודד כבר עובר לרובו וכנראה ילך לכיוון של קולוסוסים. כן, אם הוא לא רואה את ההיידרליסקים אז אולי קולוסים זה לא הבחירה הכי מדהימה כרגע, אבל נראה בדיוק מה יצא. בסופו של דבר המלכות כרגע עכשיו מתרחקות מספורים וזה מפחיד אותי וזה מפחיד מאוד, אבל שתי מלכות הולך להעביר, המלכות שנשארות תוקפות את הפיניקסים עכשיו וזה לא עושה להם שום נזק והמלכות נוטלות ליפול. עכשיו פיור מביא את הספורים אבל הוא איבד עכשיו שתי מלכות, זה לא נעים בכלל. הספייר פתוחה פה להתקפות, היא מבוטלת, ההיידרדן בדרך, עוד 4 ספור קולרים בכל מיני מקומות, אבל הוויד רייז האלה, יש להם כבר הרבה DPS אם נתייחס אליהם כיחידה אחת, ווואו, כולן, כמעט כולן בצהוב, אבל זה מאוד מאוד גבולי, 14 היידרס בדרך, אם פיור לא יאבד יותר מדי כלכלה פה, הוא יהיה בסדר, אבל הוא מתחיל לאבד המון עובדים, נהרגו כבר 6, האמת שזה לא יותר מדי, אבל גם כל הספור קולרים האלה שנבנו, זה גם, גם כסף ועובדים. כן, עדיין מרגיש לי שאם הוא ינקה את כל היחידות האוויריות האלה עם היידרות זה יהיה בסדר, אבל עכשיו הם הולכות לצאת, ויש פה יותר מדי היידרות שיוצאות כאן צמוד לוויד רייז, צריכות לברוח בורחות בצורה יפה מאוד, הנה מגיעות כל השאר, אבל עדיין המספר הזה לא מפחיד יותר מדי כרגע, בטח לא עם ספורים. אופה, האמת שנוטט בורח, כן, בבחירה די מפתיעה, הנה, ההיידרות הגיעו עכשיו, יש פה כנראה בדיוק מספיק היידרות כדי להרוג את הוויד רייז, הוויד רייז הרביעית נופלת, החמישית תיפול גם כן. וואו. הנה עוד קצת אנרגיה. הוויד רייז הזה תיפול. כן, כל הוויד רייז נופלות. הקולוסוסים עכשיו בדרך. אבל הספייר חזרה. בואו נסתכל על כלכלה רגע. נראה שדי שווה. פיור צריך להחזיר כמה עובדים והוא עושה את זה כרגע. ככה שכן, כן, הוא נראה יפה. העניין הוא שנוטט יכול עכשיו להתחיל להציק לו ולהרים לו עובדים בכל מקום. הנה הוא מתחיל להרים, אין לו יותר מדי אנרגיה כרגע, אז זה עדיין לא כל כך מפריד, כמה ספור קרולרים גם יסגרו את האופציה הזאת. נודט לא מתרחב מאחורי זה, מוסיף הרבה גייטווייז, הוסיף הרבה גייטווייז, כמו שאמרנו, הולך לכיוון של הקולוסוס סטק, אם אני לא טועה, כן, רובו שני גם נוסף, ודאבל קולוסוס, all the way, death ball.
וואו, נועם, קפצנו עכשיו ב-20 צופים. רגע, נועם, וואו. 20 צופים נוספו עכשיו לסטרים. תודה רבה, אז אהלן. תסביר לכם מה אתם צופים. יוסי, קח את זה. סטארקראפט 2 זה משחק אסטרטגיה בזמן אמת. הוא תחרותי מאוד. אתם כרגע מסתכלים על תחרות ישראלית של הקלן שאני השדרן שלו, הקלן נום איסט. הספונסרים שלנו הם איסט, קולר מאסטר, פגסוס גיר ולוגיטק, והרבה תודה להם. עכשיו אתם רואים פרוטוס נגד זרג. הזרג הוא פיור מהקלן שלנו, נום, ונוטט הוא שחקן ללא קלן כרגע, והוא ניסה לעשות נזק לפיור, הוא הצליח לעשות לו הרבה נזק מעביר. כן, נכון נועם, אני מצטער. הם מתחרים על פרסים כספיים בשווי 600 שקל, לא בשווי, זה פשוט 600 שקל, וגם על האופציה להילחם באחד שחקני הסטארקראפט הכי מפורסמים בעולם, האוקראיני ווייטרה, שהוא המפלצת מהמזרח, כי הוא מאוקראינה והוא מאוד מפחיד. אבל אתה יודע מה עוד יותר מפחיד? הדפבול הזה. יש כבר שני קולוסוסים, כן. דפבול, למי שלא מכיר, זה המון המון יחידות של פרוטוס בכדור. שיורג הכל. מהר. האמת שפיור לא הוציא קוראפטורים, נכון? בינתיים לא, אבל הוא כן משדר את ההתקפה של יחידות האוויריות שלו, אז נראה כמובן שזו מפה מצוינת למיוטליסקים, למרות שהוא הולך יותר לכיוון ההיידרה רואוץ' כרגע, אז הוא נועם, בבסיס הרביעי של פיור. יש לנו פרוקסי פיילון ליד הבסיס הרביעי. כן, זהו, משהו מאוד מעניין. הווידרה הזאת טיפול מהר מאוד, וואו, היידרה זה כזה DPS, פיור צריך לעשות קצת מייקרו פה ולהביא עוד יחידות, היחידות כבר בדרך, הוא חושב יותר מהר משאני מדבר, זה הגיוני, אבל זה מרשים. וכן, אז אנחנו רואים את פיור מצליח להבטח את הבסיס הזה. כן. פרוטוס מצא את הזמן לצאת מהבסיס שלו. כן, קוראפטורים רק עכשיו מתחילים לצאת. יש לנו פה שלושה קולוסוסים. זה עדיין לא המספר המפחיד הזה של 1,000, סתם, 8, וזה באמת קורה. ואולי פיור, אין פה סנטריז, נכון? בכלל. כרגע אין סנטריז בכלל, אתה צודק, וזה ממש ממש... לא נעים, אבל כל הגז שלו יוצא על הקולוססים והוויד רייז ופיניקסים, כמובן שהוצאים לו מקודם. יכול להיות שהסיבה לזה זה שחסרים לו שני עובדים על הגז בנט, שהוא מרגיש שעם קצת פחות גז כרגע זה לא נעים בכלל. אבל עדיין, אפילו בלי הסנטריז זה צבא מאוד מפחיד, כמו שאמרת, הדסבול, הסטוקרים על הקרקע, הקולוססים סוג של באמצע, והוויד רייז והפיניקס באוויר, כולם עושים הרבה מאוד נזק בו זמנית, ועכשיו יש לנו פה ניסיון לאיזשהו רנבי, הרבה מאוד זרגנים רצים לאחור, הסטוקרים אבל מנסים להגיע בזמן. הזרלינז יגיעו לכאן, יש לנו וורפין של כמה זלוטים והם יטפלו בזה, אני חושב שאולי ייפול פה איזשהו פרוב אחד באמצע המפה, פיור מתקדם, אולי ירוק כאן איזה שני וויד רייז, לא רק עושה להם נזק, אבל הוא קיבל הרבה מידע פה לגבי מה קורה עם נודדט, עם הלינגים האלה, הוא עכשיו הולך להתקיף, יש לו מספרים לא כל כך גבוהים של קוראפטורים, יש יותר, האמת, אני חושב פיניקסים מקוראפטורים, הם לא פה כרגע, אבל הם יחזרו בקרוב, וזה לא טוב, עוד קוראפטורים בדרך, זאת לא נקודה טובה לזרג לדעתי. הוא כרגע מקסד אאוט, יהיו לו המון קוראפטורים, שכמובן טובים מאוד נגד הקולוסוסים, אבל קודם כל הם צריכים לעבור את כל הפיניקסים והוויד רייז האלה, ופיור עכשיו עולה להייב, אז ככה שאולי הפתרונות יבואו יותר מאוחר, אבל כרגע עם הצבא שלו נגד הצבא המקסד אאוט של נודדט, אני חושב שנודדט לוקח. כן, בוא נסתכל רק על שדרוגים, כן, לא, על שדרוגים אנחנו רואים שנודט הוא על 1-1, פיור גם כן, אז זה באמת נראה ככה. רק עכשיו התחיל את 2-2, יש לנו תוספת, הנה, אבל עזוב תוספות. הקרב פה, הקוראפטורים הם באמת במספר גבוה, פיור עושה את הדבר הנכון ומתחיל לראות על הקולוסוסים קודם, ההיידרות והרואוצ'ים בינתיים נעלמים, הפיניקסים מרימים יפה מאוד ההיידרות, והאמת שפיור יחסית למה שאמרנו, מתמודד עם זה מצוין, וואו. כולי קנאה נועם. הוא יפיל את כל הקולוסוסים, אני בהחלט נדהם לחלוטין, הוא איבד את כל הצבא שלו על הקרקע, אבל זה בדרך כלל מה שקורה, הוא כן מחק את הקולוסוסים, מחק את הפיניקסים, מחק את הוויד רייז, נשארנו רק עם סטוקרים, וה-20-30 רואוצ'ט שהולכים לצאת עכשיו כל רגע יכולים להתמודד איתם ללא שום בעיה, נודט יודע את זה ונסוג מיד לאחור, אני חושב שפיור יכול להיות מאוד מרוצה מהעימות הזה, כמו שאמרת, חוסר בסנטריז, פשוט מייקרו יפה מאוד של פיור. נועם, כולי קנאה. כולי קנאה. אתה יודע למה? אני בא לקרב כזה, יש לי את אותו צבא כמו של פיור,
ואני מפסיד. תבוסה נוראית. אני מתקשר לחברה שלי ובוכה לה בטלפון שפרוטוסופי. זה מה שקורה. ופיור פשוט עושה פוקוס פייר על הדברים הנכונים. למדתי הרבה מהקרב הזה עכשיו, ואני אנסה ליישם את זה בעתיד. פיור עכשיו נכנס לפינה הזאת, יש בו הרבה סנטריז, אז אני לא, לא הרבה סנטריז, אבל יש כאן סנטריז, לא בטוח שכדאי לו, אבל נראה כאילו כן כדאי לו. עוד פעם הוא מראה כמה אני פחות טוב ממנו במשחק הזה, ועם זרג מנקה פה את הכוחות. יש פה איזה שני דארק טמפלרים שהאמת אולי ידחו את הקץ, אבל נודת בכמעט 100 סופליי מאחור, הקולוסוס האחרון בינתיים בורח, אבל כנראה ייפול בקרוב. הנה עכשיו פיור מבין שיש פה דארק טמפלרים, הוא אומר חמוד, אני אחזור עוד מעט להרוג אותך. כן, בזמן הקרב הזה היה דארק טמפלרים בתוך הנטשורל של פיור, הוא התמודד איתם, בגלל זה הקרב הזה נראה קצת פחות אופטימלי לעומת הקרב הקודם, לא היה שם כל כך במייקרו, אבל הוא התמודד איתם, חיסל אותם, ועכשיו הוא מבין בדיוק מה קורה, עשה וורפין לאיזה, עשה מורף לאיזשהו אובסליר אחד, וגם כן שים לב, יש לנו שני בסיסים נוספים בחלק השמאלי, כן, מעולה, עם כמה ספורים וספיינים, אז הזרג נמצא במצב מצוין. נזכיר לכם אנשים שהתוצאה כרגע היא 1-0 לפיור, אנחנו בסדרה של הטוב משלושה, ואם פיור מנצח את המשחק הזה הוא ממשיך בטורניר, נודת עולה הביתה, ואנחנו פה כבר בשלב של טופ 4, אז נודת לא יקבל שום פרס כספי, פיור כן ייכנס לכסף, והוא מוצא פה עכשיו את הבסיס הרביעי של נודת. זה כל כך חשוב לפרוטוס, ההתרחבויות האלה, רוצ'ז כנראה צריך לטפל בזה, אולי נראה כאן איזשהו וורפין שיציל את זה, קולוסוס שמגיע מלמעלה, אני רואה אפקטיבית, אבל איפה הקורפטורים? לא קרובים בכלל. כן, זה האמת שפיור מצליח שוב פעם להגן עם המספרים הקטנים של היחידות שלו, בעיקר עם דארק טמפלרים, שוואו, פשוט עושים כל כך הרבה נזק כל כך מהר. היחידה הזאת כל כך מגניבה, חבל שיהיה אותה בזרג. כן, אבל דארק טמפלרים הולכים עכשיו לכיוון הבסיס הרביעי של פיור, אבל הוא מוכן לזה. אולי הקווין הזאת תמות באמצע המפה, אבל זה לא ביג דיל. הגרייטר ספייר שלו בדרך, אפילו לא, הקווין בורחת עם 21 HP. אבל אני לא דואג לפיור, אתה יודע למה? כי יש לו גרייטר ספייר עוד 30 אין-גיים סקנדס, ואז יהיה לו 6-7 ברודלורדים. יש לו גם אולטרליסט קברן, אם רק בא לו. כן, אבל יש. ואני לרוב לא בא לו, כי הוא מפסיד ככה הרבה משחקים, אני יודע. אולטרה ליסקים. כן, כן. כן, אם הוא רוצה להפסיד, הוא יכול לעשות טרנזישן לאולטרה. אבל כן, הוא עולה לפלוס 3, פלוס 3. תראה מה קורה פה עכשיו, צבא קטן של רוצ'ז ולינגים הולך להגיע לכאן, וזה עם האוברסיר, הם יהיה בדיוק מספיק כדי לגמור את הבסיס הזה. ההכנסה של נוט דט הולכת לצנוח להכנסה של בסיס אחד בערך, וזה יהיה רע מאוד לנוט דט. הוא עכשיו ינסה לשלוח לכאן אולי איזשהו קולוסוס או שניים, אפילו זה לא נראה, מוותר על הרעיון. כן, הנה, הברודלורדים בדרך רק 3 כרגע, כי הוא בנה עוד כל מיני יחידות מסביב, אבל הוא ממש רגוע עכשיו. הצבא של נוט דט קטן בשלו, ב-70 סופליי פלוס מינוס, וזה לא טוב. אולי עכשיו נודת יצליח לנקות את הצבא הזה בפינה, כי יש לו פה באמת כבר דפבול עוד יותר מפחיד עם ה... לא, עוד יותר מפחיד מבחינת יחידות, לא מבחינת כמות, עם כל הארקונים האלה שעושים המון נזק והדיטים האלה. ארקון אחד נופל, אז פיור מצליח להוציא קצת מהיחידות שלו, אבל עוד 4 ברודלורדים שהצטרפו ל-4 שכבר קיימים, זה מפחיד. פיור עושה פה למעשה ספליי, אתה יודע, מוחק ספליי של רוצ'ז, ועושה במקום זה ספליי של ברודלורדס, תמיד דבר שזרגים שמחים לעשות. הוא עכשיו קולט שהצבא של נודת הולך למצוא את הבסיסים בצד השמאלי התחתון שלו, מיד מעביר לכאן חלק מהצבא, יש לו גם כן כמה ספיין קרולרים, למרות שהעימות הזה נראה עכשיו מפחיד פה, הוויידרס עושים נזק יפה מאוד, ואם הם יישארו בחיים זה יהיה קריטי. אבל הברודלורדים מגיעים מאחורה, מתחילים להרוג את היחידות, יש כאן גם מספיק רוצ'ים, ג'י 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 אל ופיור עולה ללוזר ברקס פיינלס. כל הכבוד, כל הכבוד לנום פיור, יופי של משחקים. כן, אגב, מנצח את נוד דט 2-0 אחרי שהוא הפסיד לו בתחילת הטורניר 0-2 בצורה יפה מאוד, מוחצת מאוד, והוא נשאר בטורניר. כל הכבוד, כל הכבוד, שפו, אני אוהב אותך פיור, כל הכבוד. כל הכבוד לנודת, שראה לנו משחקים מעולים כל החודש. הרבה תודה והרבה קרדיט. בהחלט. ואנחנו נעצור את ההקלטה עכשיו ונמשיך לסדרה הבאה.